הולכים לעשות קניות לטל ארוש, בואו איתנו. כן, לטל ארוש, מפנקים אותה, מי שמפנק מתפנק. בדיוק. אני אתפנק אותה, תיקח לה אורה, או מה זה, תיקח לה מלא כבר. אז תיקח אורה, או תעמיס אורה, עוד אחד. מה זה? תעמיס את האורה, או אחי. אבל דקה, צריך קצת צלבי. תביא את כל חבילה, בדיוק. סגור. מה, מה? מה היא אוהבת? זה עוד סוקולד. אז תביא אחד. אתה מגיע? שתיים, מה זה אחד? זהו, מספיק לה, בוא. מה מספיק? מה עם שתייה? מה עם אוכל? עכשיו, לאט לאט. זה ממתקים רק, זה חטיפים. מה נביא לה עוד? להתקדם, להתקדם. להתקדם? ימינה, שמאלה? בואי, אסן בקבוי. מה היא רוצה? זה? לא. אבל היא גדולה. צמיד, אז. צמיד ו... אז תביא לה אחד עוד. כזה. סגור. מה אתה רוצה שנביא? תשימו כתפת על שפתיים ואז תתנסקו, תשימו. תודה. סגור. מה עם כחול? בא לי גם כחול. לא, לא כחול הזאת. טוב.